דוגמה נוספת מעניינת יותר עבור מקרה של סטטיקה, כלומר מקרה שבו גוף לא זז, ולפי החוק הראשון של ניוטון אנחנו מיד יודעים שסכום הכוחות שווה לאפס, הוא מקרה של גוף שמוחזק מהתקרה באמצעות שני חוטים. אז זה לא מקרה מיוחד בכלל. נוכל לומר שיש לנו mg כלפי מטה, יש לנו t1 כלפי מעלה ו-t2 כלפי מעלה. נבחר כיוון חיובי כלפי מעלה, והיות והגוף נמצא במנוחה בציר y, כלומר לא עולה, לא יורד, סכום הכוחות בציר y שווה ל-0, זה אומר t1 ועוד t2 פחות mg שווה ל-0, זה אומר ש-T1 ועוד T2 שווים ל-MG, ומטעמי סימטריה, היות ושני החוטים הם חוטים זהים, T1 צריך להיות שווה ל-T2, צריך להיות שווה ל-MG חלקי 2. לא ממש מפתיע שאם הגוף עומד במקום ומושך אותו MG כלפי מטה, ושני חוטים מושכים אותו כלפי מעלה, כל אחד מהם יתאמץ, כלומר ישקיע כוח ששווה ל-MG חלקי 2. המקרה המעניין עכשיו יגיע. יש לנו מסה שקשורה לתקרה, אלא שהפעם היא קשורה באמצעות שני חוטים בזווית. מסה M, הזווית אלפא, גם כאן נבחר בזווית אלפא, ולצורך התרגיל, אלפא שווה ל-30 מעלות. נרצה לדעת מהי המתיחות בכל חוט, כלומר למה שווה T1 ולמה שווה T2. כמה כל חוט מתאמץ, כמה כל חוט משקיע כוח על המסה שלנו. נתחיל מתרשים כוחות בסיסי. יש לנו mg כלפי מטה, תמיד יש mg. יש לנו t1 בכיוון החוט הראשון, ו-t2 בכיוון החוט השני. עכשיו, הגוף נמצא במנוחה. הוא נמצא במנוחה גם בציר X וגם בציר Y. זה אומר שסכום הכוחות בציר X שווה ל-0, וסכום הכוחות בציר Y שווה ל-0. נעתיק את הנקודה למערכת צירים. יהיה לנו הרבה יותר קל להסתכל על זה. כך שהמסה נמצאת בעצם במרכז, מרכז מערכת הצירים. הכוחות שפועלים עליה הם T1, T2 ו... MG. הזווית כאן היא זווית של 30 מעלות. פעולה ראשונה שנעשה זה לבחור כיוון חיובי, נבחר כיוון חיובי למעלה וכיוון חיובי ימינה. נפרק כל אחד מהכוחות לציר X ולציר Y, כך שנוכל אחר כך לומר שסכום הכוחות בציר X שווה ל-0 וסכום הכוחות בציר Y שווה ל-0. ל-T1 יהיה רכיב כלפי מעלה, שהוא הרכיב שמול הזווית, ולכן יהיה שווה ל-T1 סינוס של 30, ורכיב ימינה, שהוא הרכיב שצמוד לזווית, ולכן הוא יהיה T1 קוסינוס של 30. אני מסתכל בעצם על המשולש ישר זווית הזה. באותה מידה ל-T2 יהיה רכיב כלפי מעלה, שהוא T2 סינוס 30, ורכיב שמאלה, שהוא T2 קוסינוס 30, היות והוא צמוד לזווית. לא יפתיע אותי לקבל ש-T1 שווה ל-T2, כי גם במקרה הזה הבעיה היא בעיה סימטרית. מה שכן עומד להפתיע אותנו זה ש-T1 שווה ל-T2, אמנם אבל לא יהיה שווה ל-MG חלקי 2. מיד נראה. הגוף לא זז בציר Y, כלומר התאוצה בציר Y שווה ל-0, ומכאן נובע שסיגמה FY שווה ל-0. סכום הכוחות בציר Y זה אומר T1 סינוס 30 ועוד T2. 2 סינוס 30, שניהם מכוונים כלפי מעלה, פחות mg שמכוון כלפי מטה שווה ל-0, t1 סינוס 30 ועוד t2 סינוס 30 פחות mg שווה ל-0, זה אומר t1 חלקי 2 ועוד t2 חלקי 2, היות וסינוס 30 זה חצי, שווים בסך הכל ל-mg. זו משוואה מספר 1 עבור ציר y, ומשוואה מספר 2 תאמר ש-ax שווה ל-0, ומכאן נובע שסכום הכוחות בציר x שווה ל-0, זה אומר ש-t1 קוסינוס 30 מכוון בכיוון החיובי, פחות t2 קוסינוס 30 שווה ל-0,
ומכאן, מתוך משוואה מספר 2, נוכל לצמצם קוסינוס 30, נוכל לראות מיד ש-T1 שווה ל-T2. אם נשתמש בתובנה הזו ש-T1 שווה ל-T2 ונציב את זה במשוואה מספר 1, אנחנו בעצם מקבלים שמשוואה מספר 1 אומרת T1 חלקי 2 ועוד T1 חלקי 2, היות ו-T1 שווה ל-T2, שווים ל-MG. כלומר, מפה נובע ש-T1 חלקי 2 ועוד T1 חלקי 2 בסך הכל זה T1, T1 שהוא גם שווה ל-T2 שווה ל-MG. קיבלנו את התוצאה המפתיעה הבאה. כל אחד מהחוטים מתאמץ MG. אם במקרה ששני החוטים היו מכוונים כלפי מעלה, כל אחד מהם מתאמץ חצי MG, כלומר הפעיל חצי MG על הגוף, כאשר שני החוטים הם בזווית של 30 מעלות, כל אחד מהחוטים צריך להתאמץ MG שלם. אילו הוא היה מונח רק חוט אחד ישר כלפי מעלה, היה מספיק חוט אחד שיתאמץ MG. למה התוצאה הזו קורית? מכיוון שהחוטים לא רק צריכים להחזיק את המסה שלא תיפול כלפי מטה. הם גם צריכים לעצור כל אחד את ההשפעה של השני לצד ימין וצד שמאל. T1 מושך את הגוף, כלומר החוט הימני מושך את הגוף למעלה וימינה. את ההשפעה ימינה צריך לצמצם T2 שמושך כלפי מעלה ושמאלה. היות והם מושכים לכיוונים מנוגדים בציר X, הכוח שהם מפעילים צריך להיות יותר גדול, קצת יותר גדול מאשר MG חלקי 2. ואולי יש לנו כאן מוסר השכל. אם יש מטרה משותפת, כדאי למשוך בדיוק באותו הכיוון. כך נוכל להפעיל קצת פחות כוח.